יום ב', 15 ביוני 1942. הנלי וזנה היו לפנים ידידותיי הטובות ביותר. וכל הרואה אותנו יחד היה אומר תמיד, הנה, אנה, הנה, זנה. 7 בינואר 1944. שכחתי בכלל שמעולם לא סיפרתי לך על אהבתי הגדולה, סלי קימל. זמן מה היינו הרבה ביחד, אבל אהבתי נשארה חד צדדית. סלי היה בן דוד ושמו אפי. ילד יפה, תמיר, שנעשה לימים דומה לשחקן קולנוע, ושעורר תמיד יותר הרצה מאותו נער שמן מובדח סלי. חנה, סול ואברהם הכירו את אנה פרנק עוד כשהיו בגן. באמסטרדם שלפני המלחמה הם היו החברים הכי טובים שלה. 70 שנה בדיוק מאז הוצאתה לאור של המהדורה הראשונה של יומנה של אנה פרנק. הם נפגשים מחדש בישראל. שלום. כמה שנים לא ראינו. מותר נשיקה? מותר הכל. בואו, ברוך הבא. תה או קפה? כוס תה. בעצם, בעצם מה שמתאים, זוס וייד. בבקשה. ברוכים הבאים. שלום. זה הרבה זמן. ברוך הבא. הלו, מה שלומך? אני מצטער, אבל זה היו פקקים בלי סוף. 17 נינים. אנחנו עובדים על השני. או. רק שניים. רק שני נינים? מה, הם עצלנים. למרות השנים הרבות שחלפו, תמונה כיתתית אחת מציפה בין רגע את זיכרונות הילדות. לדעתי זה מבית ספר מונטיסורי. בדיוק, יש לי אותו. אני כאן. זה אני. לא, לא, לא. גברת. איפה אני? כן, נכון. ואנה גם כן באיזה מקום. איך הכרת את אנה? מה הייתה הפגישה הראשונה שלכם? במקולת. תראי, היינו שבוע בהולנד, ואימא לקחה אותי למקולת. ושם היא פגשה עוד גברת, ושתיהם לא ידעו את השפה, והיא הייתה עם ילדה קטנה, וזו הייתה הפגישה הראשונה. אחרי כמה ימים אימא מביאה אותי לגן, ואנה מסתובבת, רצה לידיים שלי. מאז היינו חברות. גרנו כניסה ליד כניסה. הלכנו כל יום ביחד לבית ספר. אמנם גם איתם הרבה. כן. לבריכה זה, הלכנו כן, ביחד. לבריכה ושיחקנו את המונופולי. אני זוכר שהיה חנות אואזיס. כן. יאה. אואזיס. כן, הייתה של יהודים. שם נפגשנו לגלידה. איך אנה כותבת עם מחכה שמישהו משלם? היא הייתה תמיד במרכז העניינים. פיתח. פלפלית. פלפלית, כן. פיתח בהולנדית. תראי, לא הייתה תלמידה מצטיינת. פטפטנו יותר מדי, אז תמיד הפרידו בינינו. אמא שלי אמרה, הקדוש ברוך הוא יודע הכל, אבל אנה יודעת הכל יותר טוב. כן. אבל הימים השלבים הללו שלפני המלחמה צפויים להסתיים בקרוב. במאי 1940 הנאצים מצליחים לכבוש את הולנד, וחיי היהודים במדינה משתנים ללא הכר. אחד הדברים הראשונים היה שהיו צריכים למסור שלושה דברים. אופניים, רדיו וטלפון היינו צריכים למסור. זה עד כדי כך שלא יכולת לשבת על ספסל בפארק, ולא לדרוך על הדשא, כי זה יהודים, מלכלכת. יהודים וכלבים לא רצויים. חברות של אנה ביום הולדת ה-11 אמרנו, מהכיתה כולם. 39
הייתה ילדה עומדת ליד אנה, שב-40 לא הייתה כבר באה, כי ההורים נהיו נאצים. שנתיים אחרי פלישת הנאצים להולנד, אוטו פרנק, אביה של אנה, מחליט שהגיע הזמן לרדת למסתור. חברתה הטובה מגלה זאת לגמרי במקרה. אמא שלי תמיד בישלה ריבה, אז היא שלחה אותי להביא את המאזניים. אני מצלצלת, מצלצלת, ולא פתחו את הדלת. השכנים סיפרו, משפחת פרנק עזבה לשוויצריה. וזה התברר, לא עזרה ולא שוויצריה, הלכו להסתתר במשרד שלו. נעלבת כשחברה שלך פתאום נעלבת? לא, זה כל יום קרה עם אחרים גם. לא היה לטובתם, אי אפשר לדבר על מחר אנחנו הולכים למסתור. אם היית בבית ספר ולא היו, אז לא ידעת, הוא חולה, הוא הסתתר או לקחו אותו בלילה. ככה זה היה יום-יום. במשך 3 שנים במסתור, אנה מנותקת משלושת חבריה, אבל ממשיכה לכתוב גם עליהם. אמש לפני שנרדמתי, ניצבה פתאום לנגד עיניי הנלי. עיניה היו גדולות מאוד, והיא נעצה בי מבט מלא עצב ותרעומת. עד שיכולתי לקרוא בעיניה, הוי, אנה, מדוע ניטשתני? הצילני מתופת זו, ואינני יכולה לעזור לה. באוגוסט 1944, קצינים נאצים מגלים את המסתור, ואנה ובני משפחתה נשלחים למחנות ההשמדה. את היומן שכתבה היא לא סיימה מעולם, ועל החודשים האחרונים בחייה רק מעט אנשים יודעים לספר. אבל דווקא אז דרכיה מצטלבות באלו של חברתה הטובה. חנה, את בעצם פוגשת את אנה שוב בברגן בלזן. זה לקח עד פברואר 45. מישהו, איכשהו שמועות, מספרת לי, החברה שלך, אנה פרנק, כאן במחנה על ידך. השתגעתי. אז בערב אני הולכת עד כמה שאני יכולה עד לגדר, ומאוד בזהירות אני קורא משהו, הלו, הלו, אני לא זוכרת, ופתאום הכל מאוד חלש ועצוף קורה לי, וזו הייתה אנה. אז ראשית כל בכינו שתינו. ואז היא שאלה אם אוכל להביא לה איזה אוכל. ואמרתי לה, אנה, נשתדל, תבואי בעוד יומיים. כל אחד נתן לי איזה כפפה, איזה גרב, כמה שזיפים יבשים, העיקר משהו קטן. ואני רוצה לזרוק לה, אבל הלילה חשוכה, הגדר גבוה, אישה אחרת תפסה וברחה עם זה. והיא בוכה והיא כועסת. אמרתי, אנה, אנחנו נעשה עוד פעם. באתי עוד פעם, והפעם היא תפסה את החבלה. וזאת הייתה הפעם האחרונה שראית את אנה פרנק. אחרונה, 3 פעמים, כן. וכשאת פוגשת אחרי המלחמה את אוטו פרנק, את עוד חושבת שאנה בחיים? כן, בטח, אמרתי לו. אתה יודע, אני פגשתי את הבת שלך בפברואר, ובינתיים אוגוסט 45. אמרתי, אולי אנה עוד חיה באיזה מקום בגרמניה. והוא כבר ידע שלא, שלא אשתו ולא הבנות חיות. 70 שנה אחרי, הכריכה קצת הציבה, הדפים כבר מתפוררים, אבל הכיתוב ההולנדי עוד ברור. הבית האחורי, המהדורה הראשונה של היומן המפורסם של אנה, שנשלח אל החברים במשלוח מיוחד מאוטו פרנק ששרד. הוא כתב את המכתב הזה, סליה נכבד. אני שולח לך ספר קטן, בוקיה, שאתה בטח תמצא בזה עניין, כי אנה בסיפור שלה בשבעה לינואר כותבת עליכם. אילו שאלוני לפני שבוע, אפילו עוד אתמול, מי ממכרייך טוב בעינייך להינשא לו, הייתי משיבה סלי, כי אצלו ארגיש בנועם, יש שלווה ובטוחה. ידעת את זה? שהיא הייתה מאוהבת? שום דבר. גם אני לא ידעתי. כנראה היה לה טעם טוב. אני ילד בן 10 או משהו, הוא חושב על כדורגל ועל דברים אחרים, וילדה בת 10 היא כבר קצת אישה. מתחילה.
אני לא ידעתי. חבל. ועכשיו החבורה הזאת נפגשת ורק אנה חסרה. את החלל הזה הם ממלאים בזיכרונות שהשאירה להם, אבל לא רק להם. חברתם לכיתה הפכה סמל בעולם כולו. החשוב הוא שבאמת דרך אנה פרנק שהאנשים יודעים. היא הייתה הראשונה שפרסמה, זאת אומרת, הספר הראשון. זה היה במישור אנושי. וגם כתוב מאוד יפה, ולא אכזרי. יש משפט אחד שהיא אומרת שהיא מאמינה עוד בטוב בלב של הבני אדם. זה היה לפני אושוויץ. הנלי, כאשר אני מהרהרת בך, אני נזכרת תמיד מה היה יכול להיות גורלי. ומדוע נבחרתי אני לחיים ועליה נגזר אולי למות? מה ההבדל בין שתינו? מדוע מפריד בינינו מרחק כה רב? זאת שאלה, כי יצא בדיוק הפוך.